היום אנחנו נכין חילזון בהשראת הספר פלא החילזון. אנחנו גוזרים שתי רצועות ארוכות, מחברים אותן בעובי של בערך סנטימטר ונותנים לילד לקשט לפי דגם במדבקות. זו פעילות מוטורית נהדרת. אנחנו עושים צהוב, כחול, צהוב, כחול. נותנים לילד שידביק עד סוף הרצועה. אחרי שיש לנו רצועה ארוכה עם דבקיות מקושטת, אנחנו מתחילים לגלגל בצורה כזאת. זה יהיה הקונכייה של החילזון שלנו. ואנחנו מהדקים. שלב הבא, אנחנו מכינים את הגוף של החילזון. אנחנו חותכים רצועה בעובי של סנטימטר וחצי ומעגלים אותה בשתי הצדדים. צד אחד יהיה לראש ואת הצד האחורי אנחנו עושים קצת יותר חד. כזאתי. זה יהיה הגוף שלו. עכשיו אנחנו לוקחים עם המספריים, אנחנו מחוררים שתי חורים קטנים, זה כדאי לעזור לילד. פה אנחנו נשחיל את המחושים. את המחושים אנחנו עושים ממנקה מקטרות. משחילים. ואת הקצוות אנחנו מגלגלים בצורה כזאת. זה המחושים שלו. אחרי שסיימנו עם המחושים, אנחנו לוקחים דבק סטיק ומדביקים שתי עיניים זזות ומחברים לו את הקונכייה. זהו, זה פשוט.